סמיילית. לא תמצא זול יותר מהדיוטי פרי. נמתח את הידיים ונזיז את הרגליים, בוא נרוץ עד שתרגיש בכל הגוף את הקצב משתולל שם בטירוף. בוא נקפוץ עכשיו גבוה ונרגיש את השרירים, בוא וקח את זה כדרך לחיים ותוסיף לך חיוך על הפנים. אם לך אושר קצת עולה עכשיו ביוקר, אז הכושר יעשה לך נעים. קום תזוז, תקפוץ ותרוץ, סגור ואז פתוח, לא צריך עכשיו לנוח. למצד תציע, אל תפסיק עד שתגיע, אל תפסיק עד הרקיע, בלי תחרות זו רק הבריאות. לספור 1 ו2 והכי חשוב לנשום. נו מה? נשאר פה עוד הרבה זמן? אם לא מקודשת בטבעתו אני נשבע לאהוב אותך ולדעת שאתה שלי. שרית חדה בטבעתו אני נשבע לליליקה. לא, אז תשארו לי. השמיים נפתחו. ביי. ילדות יין זוג ניצה ומישהו אחרת ילטפצות את הצורה. אני שכבת במיטה. מה לעשות היא עייפה. איזה שיר מעפן. ועוד תהיה קצת מפגרת. היי, לא כתבנו את זה. יאללה יאללה, סיומת. שלום. רגע, הוא רוצה להגיד לי משהו. שתי כפות חושקות. טוב, הוא רוצה להגיד שהוא אומר לה מזל טוב ואני... אוי, לא זה מה נשמע? אני אומרת שכיף לך, נראה לי שכיף לך, נראה לי שיש לך יום הולדת. מה אני אגיד לך, מיכל? שאת חמודה, ונכון שאני רבה איתך לפעמים בשבת, זה רק בשביל הכיף של העולם. רק תדעי שזה כיף לי. כיף לך? יפה. אני בטוחה שאמרת כן. רגע. בסדר. הוא רוצה להגיד לי שלמרות שהוא ירוק ולא בן אדם, הוא רוצה להגיד לך שהוא אוהב אותך ולמרות שהוא לא בן אדם, הוא רוצה להגיד לך שאת חמודה, אמא צוחקת. אמא צוחקת, מבסוטית, מזל טוב למיכל, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, חיים טובים. עד 320. רגע, תני לי. זו הזדמנות שסוף סוף אנחנו מברכים את מיכל. עד 320,99,000. טוב, רק לאבא שלי שאוי! אוי! קשה להצלם את זה. חם לי בנשמה, תשמע למה. שלום, היום לא, השתחו ויותי עכשיו ממה! וואי! זה לא אתה מתלחן ממש, אבל ממש!
יש לכם רף שהוא פה בקבוצות. לא נראה לי גאוני, לי ולאף אחת מאנשי הציבור. אני רוצה לשחרר אתכם לשם את השעה עכשיו אצלי 9:32. עכשיו מגלת? כן, תשחק ממך. בשעה 10:32 כולם במצב מאוזן בעמותות אור כבוי, כן אופק. בנו, אופק שאלה אם צריך להביא מחר בבניין, כמובן כן, שום דבר לא שונה, אנחנו כבר בשבוע 152 שנה. אין דבר לא שונה. I'm so excited and I just can't hide it. בשבילך אני מחזיר! Today I don't feel like doing anything. לדעתכם, איזה תכונות צריך שיהיו בו? מי רוצה להגיד? טוב לב. אמר טוב לב. כן, הלאה? כן, כן, מה? אני רוצה אבל חתיך, רגיש, שיצחיק אותי, שיהיה נאמן, שיהיה אוהב, שיהיה אהבה טוב לילדים שלנו, שאוהב את האוכל שאני מכינה לו. בהצלחה בחיפושים. יעל, היית ממש פעילה בשיעור. תראי, אמרה, אני חושבת שכאילו כל בן אדם שבא לעולם, כן. יש לו מטרה מסוימת. אני חושבת שהמטרה שלי זה כאילו, להיות אשת חיים, להקים בית. זאת אומרת שאת ככה די בעניין כבר של חתונה ובכיוון? בעיקרון לא, אין מישהו כאילו, אבל... אבל יש רצון. כן. יש לי אחיין שבדיוק עונה לקריטריונים שביקשת. אני בעניין. כן? כן. יאללה, תרשמי. אני אדבר איתו, בטח עוד כמה ימים הוא ייתן לך קשב. היום היה לנו שיעור אישות. כן. ותמר, כאילו, דיברנו איתה כזה על מה כל אחת רוצה, תכונות בבעל שלה. חשוב. כן, לא יודעת, פתאום בא לי להתחתן, בא לי להכיר מישהו ולהתחתן איתו כבר. מה, כל כך מהר? מה יש לך למהר? יש זמן. טוב, אמא, אני ממש מאחרת, אני חייבת לעוף. מה, למה, לאן? תמר המורה סידרה לי דייט. דייט? מה, מי? אני אספר אחר כך, אני ממש מאחרת. מה אחר כך? את לא יכולה להשאיר אותי באמת ככה. אני אדבר איתך, אמא, אני... יעל! אמא, מחכים לי, אני לא יכולה. תגיד לי, מה יהיה איתי, מי יתחתן איתי בסוף? מי אוהב אותי כמוך? נראה לי בחיים לא נמצא הבא, אתה יודע? Here comes the sun, here comes the sun, I say it's alright.